היי, אני לילך, יושב ראש הנהגה ההורית של בית ספר הדר, אמא לאיתמר בכיתה ב', שבצהרון של המשכיל כבר שנתיים. אתם רואים פה מאחורינו יום ספורט מהמם שהרמנו ביחד, ההנהגה ההורית וחברת המשכיל. אפשר לראות איך הילדים נהנים ומאושרים, וזה מייצג מצוין למה שהם חווים פה כל יום אחרי בית ספר. אנחנו פוגשים צוות מקצועי, אוהב, חם, הילדים חוזרים מאושרים הביתה, מלא חוויות. זה לא רק בייביסיטר, זה צהרון עם איכות, ואנחנו שמחים שהם חלק מהמשפחה של הדר. נגשים חלום, נעשה פה כיף חיים, הנה מתחיל עוד יום. אם יש לך חיוך, אז יש לך סיבה לבוא לצהרון, לבוא למסיבה. אוכלים בריא טעים ומקפידים על ספורט, בקייטנות שלנו אתה חייב להיות. שלום, קוראים לי שחר וכיף לי בצהרון, נורא בחוגים עם המדריכות שלי אילנה ואילה. צהרון המשכיל, הצהרון שלי, צהרון המשכיל הוא בית בשבילי, מקום מלא צבעים ממש כמו ממלכה, עטוף באהבה, בחום, באושר, בשמחה. אני מאוד מרוצה שהבן שלי נמצא בצהרון של המשכיל, אני מרגישה בטוחה וסמוכה שידאגו לכל הצרכים שלו. חברת המשכיל מפעילה מזה 8 שנים צהרון בבית הספר הדר. אנחנו מאמינים כי שיתוף פעולה פורה בין הצוות החינוכי, צוות הצהרון, ההורים וכמובן מנהלת בית הספר שעושה הכל כדי שלילדים יהיה פה מצוין. זה הדבר שתורם המון לצהרון איכותי, שבסופו של דבר הנהנים העיקריים הם הילדים המתוקים האלה. נגשים חלום, נעשה פה כיף חיים.